נשמע יפים שלי? אתה בן 41 וחצי, אבא לשני ילדים, זה מסטיק בן שלי. אני משתין על כבוד. 30 לחודש, התבגרת בחודש. תביאי לחתום על מה שאת רוצה, רק חפפי מפה. תבעטי בו טווילה רבילה. יגנבו לך חצי חנות, אין משחקים יותר. יש לנו את שוקי, המתנחל, אבל פתחי, די. מה נשמע יפים שלי? ערב טוב לכולם. לפני שאני מתחיל, אני רוצה כפיים לעופר וגבי שארגנו לכם ערב מהסרטים. תנו להם כפיים. גם אתה פתחי, תסלם עידק. הסטוק מפתיעים את הדמיון. האמת גם אני מופתע. אני מופתע כשאני מדמיין איך נגלים כמוכם מחזיקים העסק הזה. שתהיו לי בריאים, איזה חבורה שלא יצלחים. אדון בן מאשקלון, מה יהיה הסוף איתך? עד מתי ביום של הגבייה הטלפון שלך יהיה גבייה? מת! מה, אתה לא רוצה לענות? אתה חושב אילנה תתייאש? תענה לטלפון! תשלם מה מגיע! משה מאופקים, תגיד לי צ'יקו, יקרה פעם נס, נראה אותך בלי נסטי ביד? מה, תרמד? מה יש לך בנסטי? מה, אתה ויסוצקי? קיבלת אוטו ממלגם. אתה לא חייב כל היום דורה. כשצריך תיסע. מה אתה מנצל את האוטו סתם? הולך מסיע לי אנשים ברחובות. ועוד דבר, שאתה מתקשר בבוקר ומתקשר, קורה שלא עונים לך, חוזרים אליך בשעה 10. תזכור מה רצית, אל תגיד שכחתי. איך לא תשכח? במקום איי-קיו יש לך פה נסטי, נרל. ארז בית שמש המכונה 400. תגיד לי 4, מה זה כל השטויות האלה? 440, 4000, אשכון. מה, אתה ילד קטן? מרוב 4 באו לך 4 ילדים. שיהיו בריאים. מספיק, תחליף במספר, נג'ה. שרון מאור יהודה, תקשיב חבוב, באור יהודה יש 3 רחובות, אי אפשר לפתוח 4 סניפים. אתה לא יכול לפתוח סניף במטבח של סעיד. די, מספיק, תירגע. אי אפשר לאכול את כל העולם. מושיק אילת, כפרה עליך, כל היום מאכיל לי אנשים לקרדות. אני אכיל אותך לקרדה, אני אכיל אותך... די, מי עושה לך חשבון? מה אתה גם מתווכח עם אנשים כל היום? עשה לנו טובה מושיק, שים עליך טייץ, תמשיך לרוץ, יאללה. אילנה, כפרה עלייך, הגרסה ההפוכה של אריאלה. תביא כסף. את ודורון כמו שני אלפרונים באמא שלי, אבל אוהבים אותך אילנה. האמסלמים, אמיר ואוהד, בכיינים, כל הזמן מקטרים. תקשיבו טוב חברים, מפה אין לגדול. זה מה שיש. לא טוב לך אמיר? קח את אוהד חזרה לאמריקה, יאללה ברra. כפיר, גם מבת ים, גם עצבני וגם אח של עופר. כל מה שאני אגיד יפגע בי אחרי זה. תקשיב ילד, זה שאתה עצבני ומבת ים ואח של עופר לא עושה עליי רושם. תירגע! אתה יותר עצבני מנתן זהבי. מה קרה לך ילד? מאיר מנתיבות, כפרה עליך. הייתה פעם סדרה חנות קטנה ומטריפה, אתה מכיר אותה? אם יבואו לחנות מלק יעשו סדרה חנות מגעילה ומוזנחת. ובדעת מאיר, כפרה עליך, נתנו לך זיקיון, תדאג לניקיון, תן כבוד. פתחי, הגענו לדובדבן שבקצפת. מה נשמע ילד יפה שלי? פתחת ברעת, אה? תקשיב טוב,
על כל סבון שתמכור, יגנבו לך חצי חנות. מי פותח שם? עשית הפקה? איזה הפקה עשית? השקעה מהסרטים. רק למה לא עשית חניה לגמלים? החברים שלך יבואו לקנות, איפה יענו את הגמלים? אבל פתחי, שיהיה לך בהצלחה, מעופר ומגבי ביחד. יורם מערד, איזה יורם, מסתובב ברחוב כאילו מינימום קלינט איסטווד עם הנשק שלו. שריף של העיירה. יורם, בחוץ אתה שריף, בבית שריף. עושים לך בית ספר בבית, ביחף מלמרתק. מה קרה לך אתה? תתעורר! אחלה יורם. ויש לנו את שוקי, המתנחל. זהו, נכנסת ליחידה של עופר, לא תצא? די, מספיק. קח את האישה, את שתי הילדות, ותחזור לקרוון. יאללה בללק. נתי, עיני חביב אלבי, קיבלת קידום, סלמתק. באת מהצנחנים. פה זה לא צבא, נתי. פה אתה לא יכול להתייחס לזכיינים כאילו הם חיילים בצנחנים. אלה כולם מש"קיטש, קב"נים. עזוב אותם, אל תטריף את האלוהים שלהם, נתי. בסוף יתאחדו כולם, יעשו לך סמיכה באמא שלי. ועוד דבר, איך יכול להיות אתה ושלומי באותו יום יוצאים למילואים? מה, תיאמתם את זה? אתם רוצים העסק יקרוס? או אתה או שלומי, נתי? אללה יחליק. אם דיברנו על שלומי, אדון שלומי מנהל הרשת, אם היית אוהב את אשתך כמו שאתה אוהב את מחלקת כלי הכתיבה והצעצועים, המצב שלה היה טוב. תשמע, נשמה שלי, אנשים זה לא רובוטים, שלומי. אנשים לא רובוטים, כפרה עליך. גם בן אדם לפעמים קצת אפרו, קצת זה, תדע איך להתייחס. אל תדפוק להם בראש! שום עולק! בני הספק. אדון בני, יש את השיר בני, בני, ילד רע, עליך צריך בני, בני, ילד טוב. מה יהיה הסוף איתך, תגיד לי? שעה 6 חוזר הביתה, 6:20 בכלים, עושה כלים. מי נכנס ב8 לישון? מה קורה לך יא בני? תחיה, יש חיים אחרי העבודה. שלומית, אשתו של בני, אני פונה ללב שלך. עוד מעט שעון קיץ, כפרה עלייך, תני לו לחזור ב7 הביתה, תאשרי לו. מה קורה לכם פה? התחלפו היוצרות, תהיה גבר בני! והגענו לדובדבן שבקצפת, אדון קרקרה, איציק, המגנט לאנשים גמורים. ובדעת איציק, יש לך לוק של דומרני. מה זה השטויות האלה לדבר כמו בחורה? להסתלבט על זה, תהיה קשוח. מה קרה לך? אתה בן 38, עוד מעט 40, איציק. מה, אתה ילד? כל היום צחוקים? תקשיב טוב, גבי ועופר סידרו לך ג'וב מהסרטים, נשמה שלי. 8:30 כל בוקר תחנת דלק לטרון, אין משחקים יותר. וכשאתה מבריז לפעמים מהעבודה הביתה, פעם בכמה זמן, הם מתקשרים אליך, תענה לטלפון. יודעים שאתה בבית. מה, אתה עד הערב לא עונה? חושב פריירים? והגענו לקודקודים. גבי. איזה גבי? אבבה גדי. אגבבה גבי. יוסי קסטינה ביקש שיעמוד תחת החופה. הילדים של שרון קוראים לו סבא. ארז אבו ארבע קרא לבן שלו יעלי גבריאל. מה יהיה? בוא תפתח עצר וזהו. עשו ממך רנטגן? על מה? אתה פרצוף של רנטגן? מה יהיה הסוף, גבי? עוד מעט תשים יד תרפא אנשים? אבל מה? איך הם מפחדים ממך? איך שאתה מתקשר אליהם בבוקר, הם לא מבינים מי נגד מי. מרביצים לעצמם הזכיינים. גבי המפחיד, כפרה עליך. והגענו לעופר. אדון שירות רום. תגיד לי, עופר, מה יהיה? מה יהיה? מה לך ולשירותים כל היום? כל סניף בארץ יש לך שירותים? כל תחנת דלק?
יש חנויות נוחות, צריך לפתוח חנויות נוחיות. מה קורה לך? איזה קבע יש לך בדלק? אוכל מעמול, הולך לשירותים. בולע את הרוק של עצמו, הולך לשירותים. אשכון עופר. מה זה? החילוף חומרים שלך יותר מהר מיוסיין בולט. נשמה שלי אתה, כי אתה כל הזמן לחוץ. ותפסיק לשטוף את האוטו כל 10 דקות. האוטו מתקלח יותר ממך, עופר בדלק. אללה יחליק. ועוד דבר אחד, אני פונה אליך בשם הזכיינים. עזוב אותם מהפרסום. לג'ה שיגעת את האלוהים שלהם. מרוויחים 1,000 שקל, 1,500 שקל פרסום. די, יש פרסום לעסק, עופר. די. אלי פיינה היקר, מה יהיה הסוף איתך? לקחת את בני יהודה שנה אחת חסות, הורדת אותנו ליגה? מה עשית לנו, אלי פיינה? יש לי רק דבר אחד להגיד לך, אללה יחליק. ודוד וילון, דלו לאללה מלך דוד, נכנס לחנויות, בלבל להם את הביצים, עומרי קייריני, לג'ה לג'יטק. את מי זה מעניין הבן בשייטת? האישה לומדת סיגי, עזוב אותנו, שים את הסחורה בעוף. מספיק דוד וילון. הוא אשר טקסטיל. מה, תגיד לי מה קורה אשר? אנשים רוצים את הסחורה, מחר. מה מחר? נגמר החג! אתה יודע למה זה קורה? כי אתה אבו כמונה. יש לך עבודה 5 משאיות, אתה מחזיק לי נהג אחד, את עוזי. מסכן הבן אדם. יוצא בבוקר עם השמש, חוזר בלילה עם הירח. הרסת את הבן אדם! ואם אתה כבר בא, אז תרשום כמו בן אדם. מצעים כותבים עם עין, לא עם א'. סדין עם סמך, לא עם שין. לא למדת כלום? נרל. זהו, נגמר. הגענו לסוף. הראש שלי כואב מאנשים כמוכם. איזה אנשים מסטולים, חבורה שלא יוצלחים. אבל פורים, ועשו לכם אירוע, אז חג שמח לכולם. מאחל לכם שהרשת הזו רק תגדל ותגדל ותגדל, ועוד ועוד סניפים, ותהיו זכיינים טובים, ותהיו ספקים טובים, ותהיו עובדים טובים. למה עופר וגבי זה אנשים עם לב. הם ייתנו לכם את הנשמה שלהם. רק תעשו מה שהם רוצים. אני הייתי גילי כהן, ואם תסתכלו אחורה, כנראה אני גם כן באתי לאירוע. אז תעשו לי שלום שם. יאללה, כפרה עליכם. רק בשמחות. אוהב אתכם.